אני אומר כזה יש, דבר. יש פה, יש פה. השרה, אני אגיד יש משהו. יש פער עצום, כי... בסדר, אני קוראת לישיבה עם השרה. משפט אחרון, משפט אחרון. שאתם חתומים על מכתב שאתם לא יכולים לעמוד בקבלת הפניות. שעד עכשיו הגיעו רק שלוש פניות, ששתיים מהם הם בכלל נושא רפואי שאני לא רוצה לפרט, שלא קשור למסוכנות. בואו. אי אפשר, אי אפשר לעשות. סגרו את העניין הזה. תודה. נכון, אבל אי אפשר להשאיר. אני לא רציתי להגיד את זה ככה בצורה בוטה. זאת הבעיה. הוא יכול להגיד שהוא רוצה, אני לא יודע מי זה שעומד מולי. אני לא יודע מי זה, אז אני לא יכול להגיד לו. בטח השר או חנמל. אבל הם מתנגדים לזה, הם שמים רגליים. למה את משערת? הם שמים רגליים. דיון מאוד מעניין. אני רק אומר. לא רציתי להיות בוטה, הייתי בוטה עכשיו. תהיה בוטה. נקודה, הם שמים רגליים לשינוי חקיקה. נקודה. הטענה שזה לא מעניין אותו. אני אשמח שתביאו אותנו לדיון, את כולנו פה. הנה, אני יודעת שהתחייבה שתעשה את השינוי החקיקה יחד איתנו. בואו, אני מקווה שאף אישה שנמצאת בצל האלימות. אדוני המנכ״ל והשרה, אדוני המנכ״ל והשרה, פה אני מנהלת את הדיון. אינון והשרה. מאבדים אותנו כבר שנה. נכון. מאלצים אותי להיות בוטה. אני מאוד מקווה שאף אישה שנמצאת בצל האלימות לא רואה את הדיון הזה. כי אני אומרת לכם, זה דברים פתירים. צריך מסירות והבנה. אני רוצה שינוי חקיקה, נקודה. שלא תספר לי סיפורים, לא. לא, רוצה דיון אמיתי עמוק. זה לא מה שאמרת. בואי נתקדם. לא, סליחה. סליחה. אני לא מוצא חן בעיני שבטלפון הזה... לא, מה זאת אומרת? זה חנמל. אני שולחת לי שאלות, שתבוא לפה. חנמל. אפשר... בוא נתקדם. פנינה, פנינה, בוא נקבע שאנחנו עושים דיון בנושא. מה זה החוצפה הזאת? אוקיי, מה שאנחנו עושים. כל הזמן הם מתחמקים מדיונים אמיתיים ועמוקים. נכון. בעיקר יוצא אתיופיה הם יודעים לעצור 25 אלף תיקים מ-2019, שישמע אותו יועץ בכיר. שמה, שמה אמרת, שמה? בסדר, כל אחד והכאבים שלו. אני אחר כך, זה דיון אחר.